מבטלים ובנים לאחד השערים. יאללה, בוא נביא כדור. אוקיי. אולי יום שישי אתה תהיה, לכן תהיה יום שישי. לפי דעתי זה יהיה הרעיון הכי טוב, אם הוא ככה, קשה לו, זה... נראה שאין, הוא הגיע. להוביל כדור, להוביל כדור. Thank you.
עומר, עומר מבואר הולכת. Take us out of the sun.